כבוד הרב, היה בקזבנקה אדם מאוד אגדי, קראו לו רבי יעקב בוסקילה. זה מתפלל אצלי בבית הכנסת. הרב, ספר לנו עליו קצת. רבי יעקב בוסקילה, זה היה אדם בעל צדקות, בעל חסד גדול. החסד הגדול שלו, שלכל הרבנים, לא הייתה להם ספרייה כמו שצריך. הוא היה גר בווילה, ועל הגג של הווילה עשה לא פרגולה. זה עושה בצורה כזו שהוא פותח את הגג, עושה שם סוכה, ועל הגג הזה, על כל הגג כולו עשה ספרייה. כל הרבנים שחסר לו מזה ספר, הוא בא לשם בשביל ללמוד אצלו. פעם הרב היה אצלו בספרייה הזאת? אני תמיד, אנחנו אצלו ביום ראשון, של סוכות, בשביל לעשות את שם, למשל, לחיים. כן. היה לוקח את כל הבית הכנסת, כי היה מתפלל אצלי. כן. אצלי היה מתפלל. והייתי איתו, הרבה מאוד. זה בן אחיו, זה בדוד בוסקילה, שאמרתי שיש לו חובי השפה, זה הרבי הראשון שלי. הוא הראשון שלי. הוא שהכניס אותי לישיבה במכנסת. הוא אתה מתחכם. די, הוא נפטר פה בארץ. כן. לא לפני הרבה זמן. השבוע הזה היה לו השכרה. לא לפני הרבה זמן, כן. בערך 4-5 שנים. Mm-hmm. אני הייתי עם הבנים שלו, עוד בניו יורק. הרב גד בוסקילה והרב משה בוסקילה. הבנים שלו, של בי דוד, הם נמצאים בפליטבוש. כן. הייתי התפללתי אצלם שם פעם אחת. שהגעתי לניו יורק, היה גם כן אילול, עשינו סליחות, התפלתי מן הסוחרית והלכתי. אחר כך הייתי כמה פעמים גם כן. אבל כשהגיעו לכאן לארץ מתי שנפטר אבא שלהם, אני הייתי שמה בשבעה וגם דיברתי. עכשיו, רבי יעקב בוסקילה, בעצם הוא למד במרקש, הוא היה תלמיד של... רבי יעקב דן, הוא היה אבל תלמיד חכם, הוא היה סוחר והיה תלמיד חכם. בטח, תלמיד גדול. והיה תלמיד חכם גדול. נכון, היה גם עשיר ברוך השם. אמרו לי שרבי שלום משאש ורבי משה מלכה והרב אמר, כולם היו אצל רבי יצחק חזן, היו אצלו תמיד בבית. נכון, בטח. היה לו ספרייה, ראיתי את התמונה, ממש, כל הקירות, ספרים. אמרתי לך, זה כל הגג, ספרייה שלמה. כל הרבנים באים שם בשביל לעיין אצלו, כל ספר שחסים אצלו. זה היה בעל ספרייה גדולה מאוד. לא יודע איפה הלכה עכשיו הספרייה. אצל הבן שלו שמעון בארצות בצרפת. יש לו גם בן אחד פה בארץ. רבי מנשה בוסקילה, תמיד חכם באלעד, ראש כולל. יופי. כן. אגב, אמרו לי הרב שב... קודם כל הבנים האלה נולדו לא רק בסוף. אני זוכר, ואחד הבנים כשנולד, הוא עשה שבוע שלם מהיום הראשון עד היום האחרון של הברית. כל לילה, כל ענייה קזבלנקה היו אוכלים שם. כל לילה. הוא שחט עגלים. לכל הקהל. לכל העניים. כל העניים של החיל בקזבלנקה היו המון עניים. כולם היו באים לאכול שם כל ערב. עכשיו, אמרו לי שבסוכות הוא היה לוקח את המברשת של הבית שלו והיה שם אותה בסוכה עצמה. זה היה עשיר. כן. הוא היה בוחר בדים. בדים הכי יפים מקשט בהם את הסוכה. כל הסוכה מקושטת עם הבדים שלו.